יוס דאבור הוא מכוכבי נבחרת ישראל והחלוץ הישראלי המצליח ביותר באירופה בעשור האחרון. אך בתקופה האחרונה הצלחתו הגדולה של דאבור חורגת מגבולות קר הדשא וחודרת לתחומי הווידאו והרשת. מאז שהחלה פגרת הקורונה בכדורגל העולמי לפני קרוב לחודשיים, דאבור הוא בלתי מנוצח בכל טורנירי הפיפה בהם משתתף, כאשר הוא גובר בדרך גם על כדורגלנים בכירים ביותר בעולם. בארץ הרבה אנשים כן ידעו שאני שחקן פיפה מצוין, אבל בעולם או באירופה, בוא נגיד ככה, אפילו בקבוצה שלי פה, שאני חדש בקבוצה, אני רק הגעתי בינואר, אז לא באמת ידעו שאני באמת שחקן טוב בפיפה, והם ככה כל היום, עכשיו כל יום שאני הולך לאימון, כולם מדברים איתי רק על הפיפה. הפיפה הוא אחד ממשחקי הוידאו והקונסולה המצליחים בכל הזמנים. מדי שנה הוא נמכר בעשרות מיליוני עותקים ומשחקים אותו מאות מיליונים ברחבי העולם. המשחק הפך לפופולרי כל כך שכיום כל התאחדות לכדורגל באירופה גם מתפעלת נבחרת לאומית בפיפה. למונס, איזה יופי, איזה גול. הכירו את כוכב נבחרת ישראל. נער בן 18 מחולון שהוא כבר שחקן פיפה מקצוען בקבוצה בדנמרק. ישראל 2, טורקיה 0, מונס עם צמד, איזה פינישר. רועי פלדמן משתף פעולה בנבחרת ישראל בפיפה, עם מי אם לא, כוכב נבחרת ישראל האמיתית, מואנס דאבור. דאבור אני חושב באמת אחד השחקנים הכי טובים בעולם מבחינת הכדורגלנים, הוא הכי טוב לדעתי בעולם, אפשר להגיד אפילו בפער, כמובן שאף אחד לא אוהב כל כך להשתחצן וככה להשוויץ, אבל אני באמת חושב שאין כדורגלן שברמה שלו היום, והוא מוכיח את זה גם בטורנירים האלה שאנחנו משחקים נגד נבחרות אחרות, הוא מוכיח כל פעם מה הוא שווה. כל מי שמכיר אותי יודע שאני לא יבוא ויגיד שאני אישית השחקן הכי טוב בפיפה בעולם. אני יכול להבטיח לך שאני כן בין הטובים. כשיש לנו בנבחרת את שחקן הפיפה הטוב ביותר בעולם מבין הכדורגלנים, ביחד עם שחקן פיפה מקצוען המדורג 40 בעולם, לא מפתיע שהשבוע ישראל הביסה את נבחרות רומניה וטורקיה בתוצאה המצטברת 18-2 בטורניר ידידות בינלאומי. אנחנו בינתיים עושים תוצאות ממש טובות ומקווים ככה להמשיך. מה שקצת העיב על הניצחונות הגדולים של השניים הייתה העובדה שנבחרת מצרים, שגם הייתה אמורה לשחק נגד ישראל בטורניר הידידות, פרשה ברגע האחרון לאחר שראתה כי הוגרלה נגד הישראלים. כמובן שזה מאכזב. בסופו של יום, אתה יודע, אנחנו לא באים לריב, לא באים אפילו לשחק כדורגל אמיתי, בסך הכל אנחנו מול המסכים, ובאמת מנסים פה לעשות משהו יפה ולעזור לכל ה... נזקקים, חולים וכל נפגעי הקורונה. ומסתיים לנו המשחק, נבחרת ישראל מנצחת במשחק הראשון, אנחנו מבינים עליהם 1-0 אחרי משחק אחד, ועכשיו בעצם מונס יעלה וישחק במטרה להשיג לניצחון הכללי. הניצחון אכן הושג, ובכלל, עתידה של נבחרת ישראל בפיפה צפוי להיות עתיר ניצחונות והישגים. אני חושב שנבחרת ישראל בפיפה יכולה באמת להגיע מאוד מאוד רחוק בזירה הבינלאומית. אני חושב שביחד באמת אפשר לעשות דברים מאוד מאוד יפים, ואין לי ספק שכן נוכל להגיע רחוק מאוד.